יופי, שחר עם משחק לחימה, לוקח את המשחק כולו. השחר עולה, ובוקר חדש מתחיל. וישראל מנצחת, ומשלימה ניצחון 2-1 על סלובניה. השחר עולה, ובוקר חדש נפתח. קומקום שורק תפילה, זקוק ואתה מרגיש בנוח. אתה מבין, הוא אומר לך בתחילת התוכנית, אני עייף. תראה כמה רעש הוא עושה לנו. איך הוא מבסוט שעמוס הגיע? מה אתה התחלת להתעוררת לטניס? לא, אני אומר, עמוס בא, לפחות אין לי את הכרס הכי גדולה בשולחן. אז מה הוא אומר לו? לך יש יותר שרות מה שלך. אתה דבר אותה. איזה דיון, איזה דיון. מה זה דיון? בוא, אנחנו... עמוס, תראה לי רגע את השעון שלך. בדיוק. יאללה, איזה דברים. עמוס מנסדורף, גדול טניסי ישראל וקפטן נבחרת הפדרציה של ישראל, שלום, ברוך הבא לאולפננו. איזה כיפי אומרים לך, גדול טניסי ישראל כבר 200 שנה? שיבוא כבר מישהו. לא צריך, ממש, ממש. אין צורך. כמו שמוטלה רוצה שישברו לו את השיאים. שאיזה שיאים יש לו? לא, היה לו צי הכיבושים. איזה שיאים? בגמר המונדיאל. זה לא שיא. טוב, עמוס, זה התחיל רע מאוד מול אוקראינה, וחשבנו שפה אנחנו הולכים לאיזושהי התפרקות גדולה, ואז פתאום הגיעה התאוששות. שים את האצבע רגע, לרגע שבו אחרי ה-3-0 לאוקראינה, אתה מבין שאנחנו הולכים פה לקטע רע, כמו שאומרים, שפתאום זה מתהפך. תראה, אני אגיד, המשחק נגד אוקראינה, הם פשוט שיחקו יותר טוב מאיתנו. לא הרגשתי שבאנו ועשינו איזה משהו לא טוב, שזה קטסטרופה קרתה. 3-0 זה קטסטרופה. תראה, זה קטסטרופה, כי יוליה יכלה לנצח את המשחק, אבל שחר שיחקה נגד סוויטוליני, השחקנית מספר 39 בעולם, שבדרך חזק מאוד למעלה. והרגשת שסוויטולינה משחקת מאוד טוב, גם השחקנית ששיחקה נגד יוליה שיחקה טוב, ולפעמים אתה יורד מהמגרש ואתה אומר, שמע, שיחקו יותר טוב מאיתנו, זה לא אסון, מחר יום חדש, אנחנו באים מוכנים לארבעה, שלושה, ארבעה ימי משחקים, ואנחנו... מה אתה אומר להם? הרי זה ספורט יחידני, מה אתה אומר להם? אחרי 3-0, אתם ודאי רואים את האינטרנט והכותרות בארץ כבר, נגמר הטניס פה, איך אתה מרים אותם אחרי זה, יש לך עוד שני משחקים? קודם כל, אני לא קורא, לא מסתכל, דבר ראשון. דבר שני, אתה מסתכל, משתדל לחפש את החיובי, ואני אומר לך, אני ישבתי שם והרגשתי, וראיתי איך האוקראיניות שיחקו, והם שיחקו מצוין. אבל מה מהניסיון שלך, אתה אומר לשחר וליוליה, אחרי יום כזה? אז אני אומר לך, לפעמים אתה... אתה כאילו ממשיך בנורמליות, או עושה להם כן איזה סגרה? אתה רואה מהמחרש, ואתה אומר, סליחה, שחר, שתיהם שיחקו יותר טוב לקראת סוף המשחק, אתה מחפש את הדברים הטובים, שתיהם נכנסו למשחק, ואתה... לא היה פה בעיה בהכנה? יש לנו בעיה. המנטליות של הכנה, אולי היה פה זלזול, אולי לא היה... לא, לא, לא זלזול. מה, מה, משהו? אני אגיד לך, אני השנה לא הייתי עם השחקניות באוסטרליה, שזה קצת הפריע לי, כי באתי קצת מה שנקרא קר לגבי השחקניות. רוב השנה אני עובד עם בנים ולא עם שחקניות, ובמשחק הראשון הרגשתי שאני קצת לא מחובר לשחקניות וקצת קר. מה זה אומר כמאמן? תראה, אני באולם עוד לא ראיתי אותם משחקות, ולהערכתי הניסיון שלהם באולם הוא... הוא לא כל כך טוב. בשנים האחרונות שיחקנו פה בישראל על משטחים. נגיד והיית יודע את זה קודם, אז מה היית עושה? אני, המסקנות שלי, יש לי כל מיני מסקנות מהמפגש הזה, ובמידה וזה יהיה בהונגריה שנה הבאה לאותו משטח, לצאת שבוע קודם לאימונים, אולי לטורניר ששחר הייתה בפריז. אין בישראל אולם שאפשר להתאמן בו. אין, זה לא רק האולם, זה גם המשטח, זה משטח עץ. צבוע, כמו שאנחנו משחקים עליו ביד אליהו, והקפיצה של הכדור היא נמוכה, העבודת רגליים היא טיפה שונה, אתה צריך להתאים את הגוף, את העבודה של המותניים קצת אחרת, הטקטיקה היא קצת שונה, ואתה ראית שבמהלך המשחקים הם השתפרו, בייחוד שחר, שהבינה איך היא צריכה לשחק על המשטח הזה, והיא שיחקה ממש טוב במשחקים האחרונים, ואני לא הערכתי נכון את הניסיון שלהם על המשטח הזה. אוקיי, אתה יודע, פתחנו את האייטם ואמרנו גדול טניסי ישראל, בוא נדבר על שחר פאר, הגדולה בטניסיות ישראל. שאתה יודע, בהתרסקות גדולה, היא בעצמה אפילו דיברה על מחשבות, על פרישה. פתאום ראינו את שחר הלוחמת, הפייטרית, הטורפת את המגרש, הביאה את הנקודות, כי יוליה הייתה לצערנו חושך בכל ימי התחרות. תכף נדבר גם על יוליה. מה קרה פתאום לשחר? פתאום הזיק הזה ניצת מחדש? תראה, שחר היא באה לנצח, יש לה אופי של אלופה, והיא... סחבה את כל הנבחרת על הגב במפגש הזה, וגם בזוגות ראית שהיא עודדה את יוליה. יוליה עשתה מעל ומעבר, והיא לא הצליחה כל כך. היו קטעים שהיא שיחקה טוב מאוד, אבל קצת הייתה בפאניקה, ושחר עודדה גם מהספסל, גם על המגרש, נתנה דוגמה, ותראה, שחר, שאתה מדבר איתה... היא חזרה לעצמה, אבל סופית? אתה לא יכול לדעת את זה, היא תצטרך לנצח עוד הרבה משחקים. כרגע לא, כרגע לא. אני רוצה להגיד לך, אנשים לא יודעים, כי היא לא מדברת. מקום 86. מקום 86. כן, לא, עזוב את המקום, הכושר שלה, ההרגשה שלה...
אני חושב, תראה, פיזית, הייתה לה פציעה מאוד ארוכה בסוף שנה שעברה. זה נראה כאילו זה מנטלי אצלה הבעיה. לא, אבל היא לא עשתה הכנה מספיק ארוכה, ובגלל זה יש לה מין סדרה של פציעות, פציעות קטנות, אבל דבר גורר דבר. אבל זה נמשך כבר שנתיים, זה כבר לא צחוק הסיפור הזה שנמשך. אתה יכול לשים את האצבע, מה הבעיה שם? אני חושב שהיא... זה סובה מיתני, זה גוף עייף, זה מה? זה תקופות כאלו. היה לך פעם מצב ששנתיים עפת מטורנירים סיבובים ראשונים? היה לי, בדרך כלל הקריירה... את היכולות שאנחנו מכירים. אם אתה מסתכל על קריירות של שחקנים, בדרך כלל זה מורכב משני פיקים, ושחר כבר היו לה שני פיקים. אל תשכח שהיו לה שני פיקים. היא עלתה, ירדה, ועלתה חזרה מאוד גבוה ל-11, והרבה מאוד טניסאיות בגיל שלה, כמו קוזניצוב, וכל מיני שחקניות כאלו, מאוד מאוד קשה להם. זה גיל שלנשים... כמה? 26 עכשיו, לא? 26, עוד מעט 27. 26 זה לא אמור להיות גיל שאתה עדיין בשיחה? אבל הם משחקות מגיל 16, הבנות האלה. אז הגוף בעצם הוא 36? מגיל 10. זה גם הגוף וגם הנפש, האורח חיים הקשה, הנסיעות, הבדידות, כל הדברים האלו. אבל שחר, אני מאמין שכרגע, אם היא תדע להתנהל נכון, לעבוד פיזית נכון, אני מאמין שהיא... יהיה לה עוד שנים טובות. כלומר, מה, היא יכולה שוב להגיע לטופ 20, או שזה לדעתי, כבר הסיפור הזה נגמר? לדעתי, טופ 30-40 זה מאוד ריאלי עבורה. רגע, אתה גם המאמן האישי שלה עכשיו? לא, אני לא המאמן האישי מי שלה. מי המאמן האישי שלה? יש לה בחור ספרדי שקוראים לו ניקו, שאני מכיר אותו שעבד עם הרבה מאוד צחקים. למה היא כל הזמן לוקחת זרים ולא לוקחת למשל אותך? זה מעניין אותי למה לא... כי פה אתה נגיש לה הרבה יותר, אז למה כל הזמן... לא, היא צריכה מישהו שיסע איתה. היא צריכה מאמן, חייב לנסוע איתה. אני לא יכול לנסוע איתה. כיום אני עובד עם הרבה מאוד צחקנים של איגוד הטניס. ואני לא... בוא נגיד שהתנאים שלנו כרגע, איגוד עושה במסגרת המשאבים שלו את המקסימום, אבל עדיין אין לנו את המצב שאנחנו יכולים לפנות מאמנים עבור שחקנים באופן אינדיבידואלי. גם יוליה צריכה מאמן עכשיו, גם הבנים, גם אמיר וגם דודי, כולם למעשה עובדים באופן חלקי. ושחר, תראה, מאמנים זרים זה לא דבר רע, אני לא פוסל את זה, כי הסבב הוא בסך הכל בינלאומי מאוד, ואתה צריך למצוא את הבן עליו לא, שינגיש לך. מה אתה רואה 3 שנים קדימה? זהו. שלוש שנים קדימה, אני מקווה מאוד ש... יש בעיה. יוליה עוד צעירה, ושחר, אני מקווה שתהיה... לאן יוליה יכולה להגיע בדירוג? יוליה היא שחקנית טופ 50 בקלות כבר היום. ברגע שתלמד טיפה להשתלט על הרגשות שלה, טיפה להחליט יותר נכון על המגרש. פיזית, מבחינה אתלטית, אין הרבה בנות כאלו. טכניקה, יש לה עוד דברים שהיא יכולה לשפר די בקלות. וברגע שתלמד להשתלט על הרגשות שלה, להחליט נכון, היא תעשה תוצאות אבל שחר מאוד. פאר, אנחנו מדברים עליה המון בתקשורת. התקשורת ממש מלווה אותה, כמו אפילו רסקה הגדיר אותה גדולת הטניסאיות. בסך הכל שאנחנו לוקחים את הכל, היום אנחנו מסתכלים על זה, היא אכזבה אותנו. אני לא חושב שהיא אכזבה. אני לא... אני אומר לך שהבחורה הזו הייתה פצועה, והיא נתנה הופעה, היא לא הייתה במיטבה, ולמרות היא שיחקה עם כאבים כל הזמן, והיא נלחמה כמו הרי. אני רוצה לקחת אותך אבל קדימה, עמוס. סליחה שאני קוטע אותך בתשובה, ולהתחבר לשאלה של ארי, שאתה מסתכל קדימה. אתה יודע, אחד הדברים הלא ברורים בטניס, בעצם אתה אומר, יש מגרשים בכל הארץ. זה ספורט יחסית שיש בו כסף, טורנירים, נסיעות וכו'. יש פה מאמנים טובים, יש מסורת לענף הזה. למה אנחנו לא מצמיחים כל שנה, כל שנתיים, כל 3, מין מנזדוף חדש? מין אנדי ויוני חדש. או גליקשטיין חדש. אני אגיד לך... למה זה לא צומח? הרי יש תשתיות פה, יש תשתית. בכדורגל אומרים אין מגרשי אימונים, בטניס יש. הרבה אנשים יחסו עליי עכשיו, כן, אבל אני אומר לך, ברמה הפרטנית, העבודה בגילאים הצעירים היא לא מספיק טובה. מה זה אומר? זה אומר שזה נפתח בנגזרת. הבדל של 10% בגיל צעיר, בגיל 12-13, בגיל 18-20, זה 100% הפרש. לא הבנתי, לא הבנתי. אתה עושה שגיאות בתור מאמן בגיל הילדים, 12-13-14. תשאל תקן אותם אחר כך. אחרי זה בגיל... אז מה, אין מאמנים טובים? מרכז הטניס, הם לא מרזיקים מאמנים טובים? אז אל תוציא ממני את זה בכוח. עזוב, איגוד הטניס, מרכז, אני לא נכנס לפוליטיקות. אתה צריך, המאמנים, הדבר הקשה נורא... זה כמו בכדורגל. הדבר הקשה נורא הוא שאתה צריך מאמנים... שלא רק יהיו טובים, שהם ידעו לראות לטווח ארוך איפה הם מאמנים בכדורגל. איפה הם צריכים להיות בגיל 18, לא מה טוב היום, אלא מה צריך לעשות בשביל שהם יהיו בגיל 18, 19, 20, כדי שיוכלו לשחק בקצבים, במהירויות, מבחינה פיזית איך הם יראו, מבחינה מנטלית. אז ראשי הענף לא יודעים את זה, מאמנים, ראשי... אין מאמנים, איפה יביא? איפה אתה יכול למצוא עמוס מנזדופים הרבה? יש רק אחד. איפה יקחו כסף לשלם למאמנים? כמה שנים הוא לא היה באיגוד, אגב. זה בא לשחקני כדורגל, אתה רואה שבגיל 18 אומרים עליהם שהם עדיין לא יודעים לעצור כדור, כי הם לא למדו את זה בילדות. אין מספיק מגרשי אימון. לא, אחד שלא יודע לעצור כדור עזוב אותך, לא צריך ללמד לעצור כדור, ילד בן 7 עם כישרון, אתה לא צריך ללמד אותו לעצור כדור. תן לנו איזה משפט אופטימי בכל זאת לקראת סיום. אני בסך הכל אופטימי, אני רוצה להגיד לך, לגבי הטניס בנים, כן, יש לנו כמה חבר'ה... בר בוצר. בר, ויש לנו חבר'ה כמו איגור סמילנסקי וטל גולדנגור. שיגיעו לאן? עידן לשם, בן פתאל. בוא נגיד, אני מכוון היום ל-200, ל-150, כי גם המספרים, אתה יודע, יש היום הדמוגרפיה, יש לך כמויות של אנשים בסין,
הודו נהייתה מעצמה, אתה יודע, יש שם תחרויות. הרבה יותר קשה להגיע היום. כמויות של אנשים, זה לא 100 של פעם. זה חוק המספרים, אז זאת אומרת, זה היום להגיע ל-120, 130 הראשונים, 200 הראשונים, זה פשוט נהיה קשה בצורה מטורפת. אז אני חושב שאנחנו צריכים לכוון מה-200 ומשם... בקיצור, לפי מה שאני מבין, לא יהיה לנו עמוס מנזוב חדש באופק. אני מאמין שיהיה, אני אומר לך, הרמה היא מאוד גבוהה ומישהו יגיע. עמוס מנזוב, תודה שבאת אלינו, לילה טוב. תודה לכם, לילה טוב. אני יודע, אולי...